אח יקר, מה אני יכול להגיד לך כשאני לא נמצא במולדת שלך? ניסיתי לחשוב על משהו שאני יכול לעשות כדי לפצות על זה שאני לא נמצא שם. מקווה שזה יעזור. מזל טוב שמן! מזל טוב אח! מזל טוב אח! מזל טוב בובה! מזל טוב אובר! מזל טוב מותק! מזל טוב חטיף! ווף ווף! מזל טוב אובר! מזל טוב גיא, מזל טוב גיא. יקר! Happy birthday guys! birthday. Happy birthday! מזל טוב אובר! מזל טוב, אח יקר, מזל טוב! מזל טוב גיו! מזל טוב אובר! יקר! מזל טוב בובה. אוקיי. מזל טוב נשימה. מזל טוב נשימה. מזל טוב נשמה. מזל טוב ילד שמן, אני מאוד אוהב אותך, אני רואה שאתה פרסומות של החיים בשיחות, עושה חיים ביום הולדת, מזל טוב. אובר, אמר מזל טוב! אוהבת אותך! בעצם לא. נשארתם נשמה! מזל טוב אח יקר. אובר אחי, שיהיה המון מזל טוב, מתגעגע אליך, אוהב אותך, כולם פה מאחלים לך מזל טוב ממסצ'וסטס ושיהיה לך אחלה יום הולדת. שיהיה מזל טוב! Happy birthday, Ubel, you don't look a day over 22. שלום גיא! מזל טוב! אובר שיהיה המון מזל טוב. אוהבים אותך למרות שלא מכירים אותך. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, guys! אחי, אני אוהב אותך, שיהיה לך המון המון מזל טוב. 22 שנה שאני מכיר אותך. אוהב אותך הכי בעולם, מאחל לך אושר, בריאות, הצלחה, אהבה, פרנסה. מה שאתה רק רוצה, שתמשיך להיות החוויה הכי טוב. אוהב אותך, מתגעגע אליך, בקרוב נפגשים.